המרחב הבא אותו נציג הוא מרחב המורים. מרחב זה הוא מרחב משמעותי ביותר מבחינתנו, הוא מושתת על צורך חיוני הקשור בחוסר כוח אדם בהוראה. לא ניכנס לסוגיה מורכבת זו, אך כן נציין את העובדות. בבית ספר בגין, המונה 50 חברי צוות ומוביל ייחודיות של בית ספר מדעי, ישנן רק 2 מורות המתמחות במדעים. נשמע לא הגיוני? אפשר להסתכל על זה ככה, אבל אנחנו בבית ספר בגין יודעים למנף כל אתגר להצלחה גדולה. כיום, כל מורות בית הספר שותפות למהלך בהרת, מהלך פדגוגי מרכזי ברוח הסטם. במהלך השנים האחרונות התקיימו תהליכי פיתוח מקצועיים פנימיים ענפים וליווי של צוות מו"פ בית ספרי, אשר אפשרו גם למורות מתחומי דעת שונים וגם למורות חדשות הנקלטות בבית הספר להשתלב באופן טבעי במהלך חשוב זה. מרחב בהרת בדיגיטל הוביל לייעול משמעותי של תהליכי הטמעה אלו. אדגים בקצרה כיצד מתרחש הדבר בפועל. נתחיל מהמודל הפדגוגי. כניסה למודל הפדגוגי תציג את צוות המו"פ הבית ספרי. את המודל הכולל את תהליכי העבודה והפיתוח המתקיים כחלק משגרות העבודה בבית הספר. לחיצת כפתור נוספת נצפה בלוח הזמנים של ההדרכות הפעילות השבועיות, המעוגנות במערכת השעות הבית ספריות, הדרכות אישיות למורים וישיבות צוותים רחבות בהן החשיבה עולה מדרגה. גם את מערכת השעות המורה יוכל למצוא בקלות בלשונית זו. לחיצה על משאבי ההוראה תחשוף בפני המורה את התוכניות הייחודיות אשר פותחו במהלך השנים בבית הספר, והותאמו מדי שנה לחידושי ועדכוני הסטם ולנושא השנתי. בכניסת המורים לאתר הוא יכול לבחור את שכבת הגיל הרלוונטית לו, ויוכל להרחיב את ידיעותיו בחשיפה לשכבות גיל נוספות. משאבי ההוראה כוללים גם קישורים חשובים ורלוונטיים למורה, באמצעותם יוכל להעמיק את תהליכי ההוראה, הלמידה והערכה. בנוסף, יוכל המורה למצוא בקלות טופס הצטיידות, המאפשר למורה להזמין אונליין כלים וחומרים הנדרשים לטובת העשייה השוטפת. בהצצה ללמידה, יוכל המורה להעלות תיעודים שונים מהנעשה, אותם התיעודים יגיעו למרחבי התלמידים וההורים. בלשונית הדוחות שילבנו את טכנולוגיית AI. אחד הרכיבים החשובים ביותר שראינו במרחב התלמיד הינו הרפלקציה. שימו לב לחדשנות. אם עד כה הרפלקציות לא הוגדו לכדי נתונים ותובנות, כיום הרפלקציות מנותחות בסוף כל שיעור, כך שהמורה מקבל דוח מפורט הכולל זיהוי דפוסים, אתגרים ואפילו המלצות פדגוגיות ומסקנות. חדשנות בהוראה אמרנו, לא? בנוסף, ישנו פורום מורים, המהווה מקום למורים לשתף, להיוועץ ואפילו לאוורר רגשות. המורה כבר לא צריך להמתין לפגישה שקבע, אלא הוא יכול מכל מקום ובכל זמן לנצל פורום זה. ולא די בכך, לרשותו של המורה עומדים גם המומחים שלנו. כל אלו בשאיפה מתמדת להרחבת המענים המהווים משאב חשוב בהשתלבות המורה בתהליך. אני יכולה לספר שתגובות המורים למרחב חיוביות ביותר. המורים מרגישים חלק מקהילה לומדת ומתפתחת, ביטחון העצמי עולה, והמורים מצליחים לייעל את תהליכי העבודה. נספר לכם גם שבהרת בדיגיטל כבר הופץ ב2 חדרי מורים לאחר שחשפנו אותו בהשתלמות העירונית.